שלום עליכם. מה שכן, הנמכתי את הגיטרה, כי גם ככה לא כדאי שתהיה מוגבר את הגיטרה שלי. לא, בכללי שומעים אותה יערה. כן. כן? צדיק יותר. אני יודע, זה צדיק. כן, לא, כי באמת זה תענוג לשמוע את הכלים האחרים. אני באתי לב, אני נכנע, ליבי נתון לחזך, גם אם הכל נשלט ממני, בתוכי כל חייש מה, גם אם הכל נשלט ממני, בתוכי קולך אשמע, מן הכאב הוא ירים אלי, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירים אלי, ימלא ליבי באהבה. הנה אני כולי שלך, עשה בי כרצונך, אני באתי רב, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך, גם אם הכל ישנל ממני, בתוכי קולך אשמע, גם אם הכל ישלם ממני, בתוכי קולך אשמע, מן הכאב ירים אלי, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירים אלי, ימלא ליבי באהבה. הנה אני כולי שלך, עשה בי כרצונך, אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך, גם אם הכל ישלם ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ישלם ממני, בתוכי קולך אשמע, מן הכאב הוא ירים אלי, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירים אלי, ימלא ליבי באהבה. הכל ישלם ממני,
בתוכי קולך אשמע מן הכלים, הוא יריבני, ימלא ליבי באהבה מן הכלים, הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. ממש
להקדיש את הלימוד לכל מי שנמצא פה, נמצאת פה, וגם לכל מי שלא נמצא פה, לא נמצאת פה. זה יוצא מן הכלל. לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, נח בן אברהם, שרוצה להוסיף גם בליבו, מוזמן להוסיף עוד שמות. גיאל בת דוד, ברפואה שלמה של נטע בת ענת ואיתן בן עמולה יפה. אנחנו מגיעים לחלק היותר סימפטי של חודש אב. ט"ו באב הוא יוצר היפוך כזה, הוא מתחיל כבר באמצע תשעה באב בעצמו, אבל ט"ו באב הוא ממש הלבנה במלואה. ויש לנו תפילה שמשהו ייפתח בכל הרבדים. תנועה שהיא כסדר, שהיא מבורכת. שהיא צלולה, שהיא נעימה. הנושא שרציתי שניגע היום זה להתמודד עם אי נוחות בחיים, חתיכת התמודדות, פלא גדול, לא פשוט. מה? על מה אתה מדבר? כן, אנחנו... נכון. יש גם לא נעים, ויש גם לא נוח, אז אנחנו נדבר על שניהם. גם אי, נכון. נעבור עליהם אחד, בעזרת השם. אנחנו יודעים שמבריאת העולם אנחנו, יש התמודדות מופלאה של להתמודד עם העולם מאז שהוא נברא. יש קטע כזה. ונראה שכבר איך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו עם אנשים שמחפשים לעשות, למצוא את הטיונינג הנכון לעולם. הנה, אז אני עובד מאז שרואי הביא לי את הטיונר. לשמוע בדיוק את הצליל הנכון של איך לפגוש את החיים. זה מסע מסע מופלא. והבריאה בהתחלה הייתה בצורה שקדוש ברוך הוא ברא אדם לבד, ואז הוא אמר לא טוב להיות אדם לבדו, עשה לו עזר כנגדו. אז לפי שאנחנו יודעים שהוא ברא את אדם וחווה ביחד, אבל הוא ברא אותם גב לגב, ומשם אנחנו יודעים שכשאתה עם הגב אל הבן זוג שלך אתה לבד. ואז העולם הפך מאחד לשניים, אדם וחווה, ושניים הביאו שניים לעולם, את קין והבל. קין והבל הם לא הסתדרו טוב אחד עם השני, שמכיר את הסיפור, לא סימפטי.
ואז נולד שט, הבן השלישי, שאיננו הושתת העולם. מהציר השלישי בעצם מתחיל הריפוי. אנחנו רגילים לאברהם, יצחק ויעקב, אבל האמת שעוד הרבה לפני זה כבר הייתה את התנועה של התנועה של 1, 2 ו-3. אחרי זה הגיע נוח, וגם הוא הביא 3 ילדים, שם חם ויפת, ושם ממנו שוב פעם מושתת הקיום, בעצם צאצא של שם זה אברהם. ואחרי זה אברהם, יצחק ויעקב, ושוב פעם בעצם לגעת באיזה נקודה של למצוא את הציר הפנימי. וקין והבל זה... שלום עליך, שלום עליך איתך. קין והבל הם... אנחנו בדרך כלל רגילים כבר ממי הבית ספר שקין הוא האיש הרע והבל הוא האיש הטוב. אבל בעצם כדי שהעולם הוא לא המשיך לא מקין ולא מהבל, אז אנחנו יודעים שכנראה המצב שאנחנו רוצים אותו הוא נמצא לא כאן ולא כאן. שלום עליכם. והארי הקדוש מביא עוד קומה שאנחנו רוצים גם את קין וגם את הבל. מביא שכל העולם מתחלק לסוגי אנשים של קין ושל הבל. מביא חכמים מהתלמוד ומהמשנה, אלה שייכים לשורש הבל ואלה שייכים לשורש קין. הבל הוא כוח ההרפיה, וקין הוא כוח האחיזה. ההרפיה היא כל כך הרפתה שהיא התפוגגה כמו הבל, והאחיזה כל כך חזה שהיא הרגה את ה... שהיא הרגה אותו. יש לנו בתוכנו את העבודה שנקראת עבודת קין ועבודת הבל. עבודה של קין זה עבודה של לקנות דברים, להשתרש, לעסוק בעשייה, לא לרצות, לא להיות קהילתי, אאוטסיידר, זאב בודד. הבל הוא קהילתי, הוא חברותי. והוא פחות מושרש, פחות באחיזה. יש בתוכי קין ובתוכי הבל. בתוך כל אחד מאיתנו יש חלק שנקרא קין, חלק שהוא קונה, חלק שהוא רוצה להיות שותף, וחלק שהוא זורם בתכלית הזרימה. כל אחד מאיתנו עם מינון אחר. אז הבל מת, ואז נולד הבן השלישי שנקרא שט. שט הוא היה גלגול של הבל. זה מובא ממש בתורה, כי שט לי אלוהים בן אחר תחת הבל. ומשט נולד נוח. ואשתו של נוח הייתה צאצאית של קין, קראו לה נעמה. נעמה ונוח, מה שנקרא נעים ונוח. פלא גדול. הנעימות והנוח התחתנו אחד עם השני, ומזה ניצא לעולם מהמבול, ואנחנו פוגשים את תנועת החיים שלנו בתוך המפגש הזה. שאם הוא לא יצליח להתחבר בין קין והבל, אז הוא קיבל מפגש נוסף יותר מאוחר של נעמה ונוח.
המנוח הוא בעצם מרמז על היכולת שלי להיות בנוחות. אחד מהדברים הכי נוחים שיש בעולם זה הרמוניה. אין דבר יותר נוח מהרמוניה. ואחד מהדברים, אחד מהדברים הכי לא נוחים שיש זה אי הרמוניה. אי הרמוניה זה לא נוח. למעשה אפשר להגיד שבהרבה מצבים לא נוח לנו. אבל יש לא נוח בעצם שאני פוגש בחוץ שלי, ויש לא נוח שאני פוגש בתוך הבפנים שלי. נוח הוא מבקש ממני את המתנה שאני אוכל לחבר את הנוחות הפנימית עם הנוחות החיצונית. כשאני נמצא מול חבר, מול בן אדם, והדגש שלי של החיים הוא שיהיה הרמוניה, אז אני מזהה לאט לאט שהמצפן הפנימי שלי הולך ונהיה מטושטש. אני לא יכול להרשות לעצמי להיות אני ליד הבן אדם הזה, כי אם אני אהיה אני ליד הבן אדם הזה, אז תיווצר מציאות מאוד מאוד לא נוחה. זה כל כך לא נוח שהוא יהיה מופתע, זה מה שיקרה. אחד מהדברים הנוראים שקורים כשאתה פתאום מעיז להיות אתה ליד בן אדם שהרבה זמן לא יעלת להיות אתה לידו, זה שהוא נהיה מופתע. מה? אתה רציני? אחת מהחוויות הקשות זה להפתיע בן אדם שהוא לא היה מוכן לזה. תשמע, תגיד לי משהו מצחיק. לא רוצה. מה לא רוצה? אתה בן אדם מצחיק. למה אתה לא מחייך? כי היום אני עצוב. מה? ההפתעה הזאת פתאום שאני מפסיק לרצות יוצרת אי נוחות. ואי נוחות זה אחד מהחוויות הכל כך לא קלות שיש בעולם, שלפעמים אני מוכן לעשות הכל רק כדי לא להתמודד עם אי נוחות. אני מוכן לעבוד 10 שעות ו-20 שעות, אולי אפילו 30 שנה, רק כדי לא להרגיש איזה 5 דקות של אי נוחות. והאי נוחות הכי גדולה זה להבין את עצמך מול בן אדם שלא הכיר אותך. זה פשוט לא נוח. זה ממש לא נוח. זה לא נוח ברמה שאני יכול להרגיש, להגיע למצב שאני אומר, אני לא אעמוד בזה. זה יהיה כל כך לא נוח שאני לא אעמוד בזה. זה לא נוח ברמה שאני יכול להיות, אני לא יודע אם הוא יעמוד בזה, הבן אדם שלידי. אמא שלי, אבא שלי, אפילו בן הזוג שלי, או המעביד שלי, או הילד שלי. כל מיני אנשים שעשיתי הכל רק כדי שיהיה אווירה נוחה. כן, פלא גדול. רבה בזוהר על הפסוק, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה, לדורותיו. אלה תולדות נוח, נוח. ככה בזוהר הוא מדייק, הוא אומר פעמיים נוח, כי יש נוח עליון ונוח תחתון. יש נוח פנימי ונוח קיצוני. יש לי נוחות בעצם שהצלחתי לתפור שהיא נוחות חיצונית. יש הרמוניה מאוד מאוד גדולה כרגע בחיצוניות. אני מרצה. והכל בסדר. אני רואה שהבן אדם שלידי הוא מרוצה. כמו שנאמר על נוח, כשהוא נולד ויקרא את שמו נוח, זה רחמנו, מה שנקרא, אפשר להתבלבל מזה ולקחת את זה לכיוון שזה הולך לרצות אותי. זה רחמנו. ההתמודדות העמוקה של נוח, ונוח זכה לזה, כי הוא היה נוח, נוח. זאת אומרת, היה לו חיבור בין הנוח החיצוני
לבין הנוח הפנימי, נוח שלמעלה ונוח שלמטה, נוח שבבפנים ונוח שבבחוץ. וזה פלא גדול, עד כדי כך האי נוחות היא קשה, קשה עליי, עד שאני אעדיף להיות בעמל מאוד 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 גדול ואינטנסיבי רק כדי לא ליצור מציאות אחת של אי נוחות. ובאמת יש אי נוחות כל הזמן הזה שאני שומר על זה שיהיה נוחות, פשוט האי נוחות הזאת היא רק משהו שאני יודע אותו, משהו שלא העזתי לשתף את הבן אדם שלידי. באמת בן אדם שאני לא יכול לשתף אותו באי נוחות הזאת, אז אני גם לא יכול לאהוב אותו. ממש ככה. אני יכול לעבוד אצלו, אני יכול לרצות אותו, ואני לא יכול לאהוב אותו, כי אני לא יכול להיות אני לידו. למעשה הבן אדם הזה שאני, הדגש של החיים שלי הוא ליצור סביבו אווירה של נוחות, הוא קרוב לוודאי גם בן אדם שאני לא באמת מכיר, כי הוא לא מכיר אותי. זאת אומרת שנפגשנו על בסיס שהוא לא ממש בסיס של אמת. אז נוח שהוא צאצא של הבל, כלומר של שט, שהיה גלגול של הבל, שחש של הבל, נוח שלום הלכת, שלום הלכת, נוח נוח הוא נמצא שם בסוד ההרפיה, הוא יודע להרפות. כשאני קשור לשורש הזה של הבל ושל נוח, גם אני יודע להרפות. להרפות זה דבר מדהים. בן אדם שיודע להרפות זה בן אדם שגם יודע להסתדר עם אנשים, כי כשאני לא יודע להרפות אז אני אוחז, וכשאני אוחז זה מדהים, אבל לפעמים זה גם כן כפייתי, כל כך כפייתי שאני בודד. נוח לא בודד, גם הבל לא בודד. אבל כשאני נוח, כשאני הבל, אני יכול להרגיש מאוד מאוד בודד. אני יכול להיות מאוד מאוד חברותי, אבל להיות מאוד מאוד בודד, בגלל שעוד לא הצלחתי להאמין בזה שאני יכול ליצור דינמיקה של אמת מול הקרובים אליי. כשזה מול בן אדם שאני פוגש פעם בשנה, פעם בשנתיים, אז מילא אני אומר, טוב, אני אבלע את הצרדע הלא נוחה הזאתי, העיקר ליצור פה איזה מציאות נינוחה, ואז הנזק לא כל כך גדול. כשזה בן אדם שאני פוגש בתדירות יותר גבוהה, אז הנזק נהיה גדול יותר ויותר, והנזק הגדול הוא בעצם שאני מאבד את המצפן הפנימי שאומר לי, אנא אפנה. ממש ככה. המצפן הזה נקרא נעמה. נעמה זה נשון נעימות. אם נעים לי או לא נעים לי, זה עוד שאלה. זה נשמע שאלה מעצבנת, בערך כמו אם נוח לי או לא נוח לי. אבל גם נעים וגם נוח יש להם שורשים עמוקים מאוד. נעים, השורש שלו זה נשון, והיא נועם, השם אלוקנו עלינו. הנועם העליון מובא שהוא מרמז על מידת הבינה, ספירת הבינה. ספירת הבינה היא יושבת בלב, כמו שמובא בינה היא בלב. והמצפן שלי נמצא בתוך הבינה, כשאני מבין. נעמה היא מבינה, וכשאני מבין יש נועם מדהים ופלאי ששורה בתוכי. המצפן שלנו בתוך הלב נקרא נועם או נעמה. נעמה היא מחוברת לנוח. נעמה ונוח הם זיווג, בגלל שכשנוח הוא מחובר לנוח העליון, אז הוא גם יכול להיות מחובר
לנועם העליון, למצפן הפנימי. וכשנוח הוא מתנתק אל החברה, אל הבחוץ, אל מה שאנחנו פוגשים ביום יום, אז הוא גם מתנתק באותו רגע מנעמה. בתוך מערכות זוגיות, הרבה פעמים אנחנו פוגשים מפגש שאחד שם את הדגש על ההרמוניה והשני שם את הדגש על הזיהוי הפנימי. כשהמפגש הזה הוא עוד לא מבורך, אז זה הופך להיות מפגש של קין והבל, מאבקי כוח. אני נאבק עם התכונות שיש לבן זוג שלי, אני נאבק עם התכונות שיש לחבר שלי. שלום עליכם. קין והבל בעצם היה להם במהות חיבור שאמור להביא אמת חדשה לעולם. כן, קין והבל, מה? שמה יש? כן. כשאין את החיבור אז יש מאבקי כוח. זאת אומרת, מאבקי כוח זה כשאני ממש ממש רוצה שהבן אדם שלידי יהיה כמוני, והבעיה זה שהבן אדם שלידי ממש ממש רוצה שאני אהיה כמוהו. כן, זה יוצר מאבק. יש כל מיני מציאויות שיש בהן שלום שהוא לא מבורך, שלום של נוח, שאני רוצה שהבן אדם שלידי יהיה כמוני, והבן אדם שלידי רוצה שיהיה נוח, אז הוא נהיה כמוני. זה לא טוב. בדרך כלל המקורבים אלינו ביותר, אנחנו מרשים לעצמנו להיות יותר אמיתיים, אבל זה מתבטא. זה לא מתבטא בהפריה של נעמה ונוח, זה מתבטא במאבק של קין והבל. המאבק של קין והבל הוא מאבק שאנחנו, מאבק שלא נגמר. תודה רבה אחי, תודיק אתה. תודה, עשית לי נוח. לחיים לחיים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה ברוך. המאבק הזה של קין והבל הוא מאבק שהוא לא נשאר שם ברובד ההיסטוריה. אנחנו פוגשים אותו במאבקי כוח, ועד רמה שההבל שבינינו הולך ונעלם, נהרג, מתוך מקום שהוא רוצה נורא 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 לרצות, נורא נורא להיות למען הזולת. הקין שבזוגיות הוא כל כולו תופס את כל העולם. הוא אומר, העולם הזה יש בו מקום רק לתנועה אחת, לתנועת קין. והבל, הבל נפגע מזה, הבל מאמין לו. הוא אומר, באמת העולם הזה הוא לא מתאים ליותר מבן אדם אחד, יותר מתנועה אחת. בתוך מערכת של בית, של זוגיות, זה גם האמירה פנימית, הנסתרת, אומרת, הבית הזה צריך לפעול בדרך שלי. וההבל שבבני הזוג אומר, טוב, אני לא רוצה שיהיה בלגן, וגם שמעתי בשיעור ששלום בית זה הכי חשוב. אז אני אוותר. על מה תוותר? אני אוותר על עצמי, בשביל שיהיה לנו שלום בית. מדהים. זה בטח גם ייצור הרבה אהבה. אני גם מרגיש שאני צדיק.
בגלל שאני אמסור את עצמי למען הבית, למען השלום. אני אין לי קורבנות השלום. ממש ככה. מה? בדיוק, כן. ועל הסבל הזה שאנחנו עוברים כשאנחנו נכנסים למקום ההבל, זה סבל שלא מקבלים עליו נקודות טובות, על זה שסבלנו, על זה שלא היינו. בעצם יש לנו לא רק את הלגיטימציה, יש לנו את הבקשה האמיתית שהבל יהיה נוח ושקין יהיה נעמה. הדרישה הזאת באחיזה הופכת להיות המצפן הפנימי שיש בתוך כל אחד מאיתנו, והנוח שיש בתוכי הוא לומד להיות נוח שלמעלה ונוח שלמטה. זה נכון, אני לגמרי רוצה להטיז את כל העולם, גם לקרובים אליי ביותר, אבל אני יודע שאם אני אעלם זה באמת לא יעשה טוב, לא יהיה לי את המצפן שלי. ואם לא יהיה לי את המצפן שלי, אז גם לך קין, לא יהיה לך עניין בי, אני אאבד את המשמעות. קין במהות שלו הוא באמת לא רוצה שהבל ייעלם. אומרים שקין והבל חוזרים בכל דור ודור, בכל זמן וזמן. אומרים שמשה היה הבל וקורח היה קין, ככה מובן בשם האר"י הקדוש. המקום בתוכי שיש בו אחיזה הוא לא מקום שלילי, בכלל לא, הוא אפילו מקום מבורך. המקום שהוא רוצה, המקום שהוא נפגע, המקום שהוא אפילו יודע לכעוס, לקחת את שלו, הוא מקום שאם אני הולך לשורש שלו אני מוצא שם מצפן, והמצפן הזה מאוד מאוד יקר. המצפן הזה מגלה לי את הנועם העליון. והיא נועם השם אלוקנו עלינו, זאת אומרת עד למטה, עד לחיצוניות. אני מאמין שהמצפן הזה הפנימי, זה שהוא באמת מחובר לעצמו, זה שהוא יודע להיסגר ולהיפתח, אני מאמין שאם אני אקשיב לו זה ייצור מציאות אחרת, מציאות יותר מבורכת בחיים שלי. אבל בשביל זה אני חייב לעבור במקום הזה שנקרא אי נוחות. אני מבין שאני צריך להיכנס למסע עם כמה אנשים בחיים שלי, יכול להיות אפילו כמה וכמה אנשים בחיים שלי, שאיתם אני הולך לעבור את מסע האי נוחות. זה לא פשוט, אבל בן אדם שאני לא יכול להיות איתו באי נוחות, זה בן אדם שאני גם לא יכול להיות איתו באהבה. זה לא פשוט להגיד את זה. אני עובר בן אדם בן אדם ואני שואל, האם אני רוצה להיות באהבה עם הבן אדם הזה? כי אם כן, אני אצטרך להיות איתו גם במצב מסוים של אי נוחות. ככל שהבן אדם שלידי הוא בעצמו יש לו את המחובים שלו ואת הפצעים שלו, יהיה לי יותר קשה לשנות את טיב מערכת היחסים בינינו. כשהפצע שבתוכי מדבר, אז אנחנו לא הופכים להיות נעמה ונוח, אנחנו הופכים להיות הבל וקין. אצל כל אחד הפצע מתבטא בצורה אחרת. אצלי זה מתבטא בצורה זו, ואצלו זה מתבטא בצורה זו. כשהוא פצוע, פצעי הילדות שלו הופכים אותו לקין, הופכים אותו לקנאי, לעצבני, לאוחז, ללא רואה, ללא קשוב. ואותי הם יכולים להפוך להבל, פצעי הבל, לנעלם, למתפוגג, ללא מה זוכר מה רציתי בכלל כשהייתי בסיפור הזה. וכל כך רוצה רק שיהיה לנו טוב, רק שיהיה לנו טוב. לא רוצה להסר את מערכת היחסים בעבודה, בקייטנה, ולא יודע מה, בכל התירוצים שאנחנו פוגשים. זה ברור שהבל הוא מגיע עוד בגיל הקייטנה. מה?
אהבה ותענוגים, זה מדהים. אני בעד. אני בעד. אני רק חושב ש... זה אפילו מחייב את זה. אהבה ותענוגים, היא אומרת, אני כל כך מאמין באהבה ותענוגים, שאני מוכן שלא יהיה נוח כדי לגלות אותה. זה בדיוק כזה. מה? מקום של? נתינה. כן. הנוחות הזאת היא משבר מאוד מאוד גדול. יש בתוכנו כל מיני מערכות יחסים שאנחנו מזהים בינינו לבין החברים שלנו, בין האנשים שבתוכנו, שהייתה שם ציפייה שהיא התאימה לבן אדם שלידי והיא לא התאימה לי. הבן אדם שלידי העביר לי מסר סמוי כל הזמן או גלוי שאני בדרך הטובה אם אני רק אמשיך ככה. אם אני רק אמשיך להגיד את מה שהוא רוצה לשמוע, אם אני רק אמשיך לחייך כשהוא רוצה שאני אחייך. אבל משהו בפנים לא נוח, והחלק הזה שהוא לא נוח הוא מגלה לי את סוד נעמה. אני מזהה בעצם שפיצי הילדות שלי הם פיצי הבל. אני מבין שיש לי סכנה של ללכת לאיבוד ולהיעלם. כשאני מזהה שזה הפצע שלי, אז אני מבין שזה חלק מהמסע של החיים שלי, לבנות מערכות יחסים של אהבה, זה להנחיח את נוח. הקל שלי זה בעצם ליצור הרמוניה ולאבד. זה הקל שלי. הקשה שלי אחרי זה יהיה להיזכר מה רציתי. אני אצליח להיזכר לאט לאט ולאסוף את שברי האישיות שלי כשאני אהיה לבד. אבל כשאני אחזור לפגוש את אותו האיש שהוא בבחינת קין, אני שוב פעם מעלם. ולא יהיה כתוב עליי אלה תולדות נוח, נוח. כי לא באמת נוח. זה רק חצי נוח. כשאני מזהה שפיצי הילדות שלי אלה פצעים של קין, אני מבין שהמסע שלי הוא מסע של לראות את האחר. אבל מגלה לי שזאהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, אחד הפירושים הנפלאים של הפסוק הזה, ואהבת לרעך כמוך, זה אומר שגם אם תרצה וגם אם לא תרצה, אין לך אפשרות לאהוב את רעך יותר ממה שאתה אוהב את עצמך. זאת אומרת שאם אתה לא אוהב את עצמך, אז תדע שאתה גם לא אוהב את רעך. ואהבת לרעך כמוך, זה נוסחה מעבר לציווי. זאת אומרת שלפי הנוסחה הזאת, העבודה שלי היא גם לאהוב את עצמי. ומתוך המקום הזה, אני מבין שגם לא רק לאהוב את עצמי, אלא גם לתת נוכחות למקום הזה. לתת נוכחות למקום הזה, זה יוצר המון המון הפרעות. זה יוצר רגעים של שתיקה. זה יכול ליצור כעס מהבן אדם שלידי. בן אדם שלידי יכול להיות מאוכזב עד עמקי נשמתו. הוא ישאל אותי, איך עשית לי את זה? אני בניתי עליך. אני בניתי עליך שאתה משהו אחד. והתגלה שאתה משהו אחר לגמרי. אתה לא מי שחשבתי שאתה. זה יכול להיות כל כך אי נוחות, עד שהאי נוחות הזאת יכולה להיות ברמה שכבר לא יהיה לנו יותר קשר. לי ולקין. אני אגיד לו, קין, אני מצטער, אבל אני... זה אני. קין יגיד לי, טוב, אז אני הולך. אני אגיד לו, בכל מקרה היית הולך. זה העניין של קין, הוא הולך. נו ונד.
אבל אני כבר החלטתי שאני לא הולך למות. פרק גדול. כשאנחנו מדייקים מערכות יחסים, הם יכולים להשתנות מהפך להפך. לפעמים אני רואה שהבן אדם שלידי הלב שלי סגור אליו לגמרי. אבל אני יודע שהלב שלי סגור, אולי זה בגלל שמשהו לא מתאים בינינו. אבל אולי עוד לא העזתי להביא את עצמי. אולי אני עוד לא בכלל יכול לדעת אם הלב שלי סגור, או שהדינמיקה שבינינו היא שבורה לגמרי. אני ניגש אל קין ואני אומר לו, תקשיב קין, אני מבקש מערכת יחסים חדשה. כזאת שכבר אין בה מאבקי כוח ויש בה הפריה הדדית. אשתי יקרה שהיא קוראת את הספרים בבית, היא קוראת ואני כותב. מה? כן. אז ספר שמדבר על סחיטה רגשית, שכתב אותו איזה גוי קדוש או גוי הקדושה, לא יודע, או אולי יהודי, אולי יהודי מומר, אני לא יודע. לא ניכנס לזה. מה? יש כנראה גויים קדושים. עדיין. אז כשאני פוגש את הסוחט הרגשי, אז הוא סוחט אותי באופן רגשי. אני באמת יכול לתת סחוט, ואני יודע שאני מחויב לתת את מה שהוא רוצה, כי אם לא, הוא ייפגע. אם לא יכעס, לא הוא יעלב, לא הוא ילך, ואולי אפילו הקשר הזה לא יחזיק בינינו. כשאני מתמודד עם האי נוחות, אני בעצם מבין שאני הולך להטיל פצצה מאוד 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 גדולה. אני הולך להגיד, אני מבין שאני הולך להקריב את ההרמוניה בחלל הזה. אני הולך להקריב את ההרמוניה בחלל הזה, אבל מבחינתי זה לא בתמיד. מבחינתי זה רק באופן זמני. זה רק עד שיהיה מקום לאישיות שלי. ברגע שיהיה מקום לאישיות שלי, אני אשמח שתהיה פה הרמוניה. אבל אני יודע שההרמוניה יכולה להיות, נוחות יכולה להיות, רק כשאני נמצא בה, לא כשאני נעלם ממנה. אני יודע שוויתור, ויתור יכול להיות רק כשאני נמצא שם, לא כשאני נעלם. ויתור זה דבר שהוא מאוד מאוד מקדם שלום, אבל רק כשאני נוכח שם, כשאני נמצא שם. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת, היא לקבל את העזות של קין בשביל לגלות את האור של נוח. מעשה נפלא, שאני אספר לכם. רבי זאב וולף, העירה שהוא בא עם עיני, העירה שקשה לבטא אותה. יכול להיות שקוראים לו זבריג' או זבירש או משהו כזה. לא זוכר. תסלחו לי. והוא היה, רבי זאב וולף, הוא היה הבן של רבי יחיאל מיכל מזלוטשוב. רבי יחיאל מיכל מזלוטשוב היה אחד מהתלמידים הגדולים של הבעל שם טוב הקדוש. היה איש מאוד מאוד מיוחד. והבן השלישי שלו היה רבי זאב וולף. ורבי זאב וולף מגיל קטן הוא היה שובב מאוד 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 רציני, חסר תקנה. זאת אומרת מאוד לא רציני, חסר תקנה.
ואבא שלו היה מנותק ממנו לגמרי, לא יודע איך להתמודד איתו. לא יודע איך להתמודד איתו. בן אדם היה שובב בצורה שאי אפשר לתפוס אותו, אי אפשר לגלות מה עובר לו בראש. רק אפשר לדעת שיש לו איזה שובבות מאוד מאוד גדולה שהיא לא הסתדרה עם ההורים שלו ועם עולם היהדות של אז. והגיע יום הבר מצווה, ורבי יחיאל מיכל מזלוטשוב הזמין לבן שלו זוג תפילין מסופר סתם, והסופר סתם הכין את התפילין, והוא בא להכניס את הפרשיות לבתים, ואז רבי יחיאל אמר לו, אני מבקש כמה רגעים עם הבתים האלה לבד, לפני שאתה שם בהם את הפרשיות. נכנס לאיזה חדר פנימי עם הבתים, ופשוט התחיל לבכות תפילה מעומק הלב. אמר ריבונו של עולם, הבן שלי הוא שובב, הוא מופרע, הוא בן אדם שעושה המון בלגנים, ואני לא קולט אותו, לא מצליח לקלוט אותו. אני לא מבקש ממך לקחת לו את השובבות הזאת, אני רק מבקש ממך להכניס את השובבות הזאת לתוך התפילין האלה. בזמן שהוא בוכה הוא הכניס כל כך הרבה דמעות לתוך הבית של התפילין, הביא לסופר סתם את התפילין לטובות, אמר לו, תשמע, אי אפשר להכניס ככה את הבתים. חיכה שזה יתייבש וזה יתאמע בתוך הבתים, והכניס את הפרשיות האלה. ואמרו עליו על רבי זאב וולף שהוא היה פלא גדול. באמת, זו הייתה התכונה שלו, הייתה לו את השובבות הזאת בתוך המתיקות. הוא לקח את הכלים מההורים שלו, אבל בנה שם אורות אחרים לגמרי, בנה שם דברים אחרים לחלוטין. אז הוא התחתן, וכשהוא התחתן, אשתו הרבנית הייתה להם אישה שעבדה אצלהם, נקרא לה משרתת, מילה מאוד קשוחה ולא נעימה, כדי להחצין את הסיפור. והמשרתת המסכנה הזאת היא אישה יתומה, בלי אבא ואמא, וכל מה שהיא רוצה, זה כל מאווייה, זה שלא יפטרו אותה מהעבודה. כל מה שאשתו של רבי זאב וולף אומרת, היא אומרת לה, בטח, בטח, היא מחייכת כשהיא עצובה, היא צוחקת כשהיא רצינית, היא שנים על גבי שנים חיה פשוט לא את עצמה. היא מקבלת את המשכורת הדלה מהבית של רבי זאב וולף, מה שיש להם לתת לה, והיא חיה מין חיים שהם לא חיים. היא תמיד מנסה שהבית יהיה מסודר, מאורגן, כמו שהרבנית רוצה, ו... משתדלת לעשות הכל רק לא לפגוע. יום אחד המשרתת בבית זאב וולף פינתה את השולחן והייתה צריכה להזדרז כי זרזו אותה, והיא נכנסה ללחץ כדי לרצות את כולם ולהספיק להכין את הכל בזמן, עד שבאמצע הזריזות הזאת פתאום נשמטה למעיית צלחת. נשמטה לה מעט צלחת, והצלחתם להבין שאשתו של רבי זאב וולף היא לא הייתה כל כך שובבה, היא הייתה די רצינית, היא גם מאוד מסודרת, וזה דבר שלא קרה, ופתאום היה איזה שקט. השקט הזה היה שקט של אי נוחות. היא חיכתה, היא חיכתה שהמשרתת תגיד לה, אני שברתי את הצלחת ואני אקנה לך צלחת חדשה בכסף שאין לי. אבל המשרתת לא אמרה את זה. פתאום המשרתת קיבלה כוחות חדשים מהשבירה של הצלחת הזאת, והיא נשמה נשימה עמוקה והסתכלה על הרבנית ואמרה לה, נשברה הצלחת. הסתכלה על הרבנית ואמרה, מה את מתכוונת לעשות עם זה? הסתכלה עליה המשרתת ואמרה לה, אני לא מתכוונת לעשות עם זה כלום. הסתכלה עליה הרבנית, אמרה לה, איך את מדברת? הסתכלה עליה המשרתת ואמרה, אני מדברת איך שאני רוצה לדבר.
נהיה שוב פעם שתיקה. אי נוחות. פלא גדול. פעם ראשונה שהמשרתת הסכימה לא להיות משרתת. לא משרתת. לא נותנת שירות. של המשרתת פתאום נהיה אישיות. פתאום נהיה לה חדות, נהיה לה גב זקוף, נהיה לה נשימות עמוקות ונהיה לה ביטחון עצמי. כמעט מופרז. בדיוק במקום. הרבנית התעצבנה, התחממה, הסתובבה והתחילה להבין מה היא הולכת לעשות. באה לה אחרי כמה שעות ואמרה לה, אני תובעת אותך לבית דין, בבית דין של העיר. צלחת. צלחות על זה לא הרבה. אנשים מעט כסף. הסתכלה המשרתת ואמרה, אני באה. היא הייתה בטוחה בצדקתה, והיא לא ידעה למה. לא הייתה לה שום מילה שתוכל להצדיק אותה. הרבנית אמרה לעצמה, היא תפסיד בטוח. אני הרבנית. אני יודעת בדיוק מה להגיד. והיא, מה היא יודעת? היא לא יודעת לקרוא ולכתוב. היא בטח לא יודעת להצדיק את עצמה. היא בטח לא יודעת להביא את עצמה. הגיע היום המיוחד, והרבנית והמשרתת יוצאות מהבית לכיוון בית הדין שבהיר. ופתאום הם רואות את רבי זאב לוקח את המעיל שלו והולך איתם. הולכים שלושתם. מסתכלת הרבנית על רבי זאב ואומרת לו, אתה לא צריך לבוא. למה לא? כי אני בטוחה בצדקתי ואני יודעת לייצג את עצמי מעולה, אני יודעת בדיוק מה להגיד, אני די בטוחה שאני גם כאשתו של רבי זאב וולף, וגם כאחת שיש לה הרבה מה להגיד, אני אעצג את עצמי מאוד מאוד יפה. הסתכל רבי זאב וולף ואמר, לא באתי בשבילך, באתי בשבילה. אני דווקא חושב שהאישה הזאת שעובדת אצלנו בבית, היא צריכה, יש לה לב מאוד מאוד רציני. ואני חושב שעד שהיא עשתה מעשה כזה רציני, כמו שתשבר לה צלחת מהיד, היא צריכה מישהו שיודע לייצג אותה כמו שצריך, כראוי לה. והגעתי למסקנה שזה אני. פלא גדול. אז כנראה שהמשרתת גם לא פוטרה מהעבודה וגם לא שילמה על הצלחת. לגבי רבי זאב וולף ואשתו, קשה לדעת מה היה שם. ולאיזה כיוון זה התפתח, כנראה לשבור עוד כמה צלחות. אבל אין ספק שרגע אחד של נוכחות של בן אדם בעולם שווה הרבה צלחות שישברים. יהי רצון שכל הרגעים האלה של האי נוחות, רגע אחד לפני שאנחנו מוותרים על רגע כזה של אי נוחות, נגיד לעצמנו, אי נוחות כזאת שווה הרבה. שווה הרבה. שווה הרבה ריפוי. שווה מצפנים שלמים שמתגלים בעולם. שווה את כל האישיות שלנו שתתגלה בעולם. רגע אחד שאנחנו מזהים אי נוחות בחדר, שלא מגיע מצידנו, שמגיע פתאום מהצד השני של חבר, של תלמיד, של בן זוג. אז רגע לפני שאנחנו מנסים לחסות את זה, אנחנו אומרים, אולי הבן אדם שלידי מבקש עכשיו להתגלות. אני אפריע לכזאת מתנה מדהימה. רגע אחד של אי נוחות מגלה לי שזה לפעמים ממש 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 שווה. ואז אני יודע שכשהנוחות תחזור, היא תהיה נוחות של למעלה ושל למטה. Shalom, bechelech shalva, ve'am nenotayim. Yehi shalom bechelech shalva.
בארמנותייך. יהי שלום. בארמנותייך. יהי שלום. וחילך שלום. בארמנותייך. Thank you.
תודה רבה.